דוד ברבי, השם זה ברבי, במקור בארמית בר רבי, בן של רבי, ואני לא כרגע, אבל אחד מהקודמים, מן הסתם היה. הסיפור שלי הוא די חריג, מכיוון שהתחלתי לכתוב רק לפני 3 שנים, כשאבי נפטר. זאת אומרת, אני מגדל פרחים, מושבניק, ממושב ניצני עוז, שגם עוסק במוזיקה, זאת אומרת, אני מלחין ושר. במוזיקה עוד עסקתי בנערותי, אבל כתיבה לא כתבתי אף פעם שורה, וגם לא, בוא נאמר, לא למדתי באיזה מגמה ספרות דווקא, או העדפתי, דפתי היסטוריה, תנ"ך, אולי הספרות זה התנ"ך, זה הספרות שלי. בסך הכל, ברגע שנפטר אבי, 5 דקות אחרי, כתבתי הספד, וההספד הזה היה מאוד חזק, וככה הגיבה הסביבה. ובחודש כתבתי פואמה לאבא, ו... כל הסביבה הגיבה חזק גם. אפילו הרב של המושב אמר, אם כך לא צריך לעשות דרשה, מכיוון שאתה כבר אמרת את המילים. ואז חשבתי, אולי אני יודע לכתוב. והתחלתי לכתוב ככה באופן חופשי. באופן חופשי זה אומר, שירה ארוכה יותר, עם חריזה, כך למדתי בעתיד, לימים כשהייתי בסדנאות. ו... חברים מסביב, גם משפחה, זאת אומרת, אשתי, הילדים וחברים, הגיבו בצורה שמאוד החמיאה. וכך, לאחר שכתבתי 50-60 שירים באופן חופשי, אז הגעתי לבית אריאלה. אמרו לי שיש סדנה. אז באתי לפה. ואז בחורף 2009-2010, התחלתי סדנה של מאיה בג'רנו. 28 פגישות. 14 מאיה בג'רנו, ואחרי זה 14 רניה גיל. ההיכרות עם רניה גיל עשתה לי המון, כי קיבלתי ממנו את הגיבוי לעשות את הספר הראשון. אני המשכתי בסדנאות אחרי זה עם רחל חלפי, פה בבית אריאלה, שנה שנייה, ושנה שלישית כבר עברתי לבית הקיבוצים, ליאונרדו, שם עם יקיר בן משה. וזאת שנה רביעית של סדנאות שאני עושה, והספר השלישי כבר עומד להיות מודפס. אין לי תשובה לשאלה הגדולה, וגם שאלו אותי איך זה קרה. אין לי תשובה, כי... בקיצור זאת נשארת שאלה, מכיוון שאני לא יודע להסביר, אני רק יודע שמאז שהתחלתי לכתוב, אני לא מפסיק. השירה שלי היא, יש כאלה שלמשל בחרו לתאר אותה כמו מכחול של צייר, זאת אומרת, במילים שאני מתאר תמונות. וכמובן, שירי אהבה, שזה הדבר הכי חשוב בשירה. השירה שלי היא נחשבת לא חידתית. זאת אומרת, יש בה את הרב-ממדיות, אבל היא לא חידתית מהסוג הזה ש... צריך איזה מתורגמן או איזה מישהו שיסביר לך מה כתוב פה. ככה את הדיווח, את התגובות האלה קיבלתי מאנשים, הרבה אנשים שקראו, וגם ממבקרים, גם כאלה שיודעים. זאת אומרת, רן יגיל למעשה מלווה אותי כעורך, הוא סופר בעצמו, והוא מלווה אותי כעורך הספרים. ולשמחתי הוא קורא נהדר. ובשבילי, כשהוא אוהב שירים שלי, והוא גם כן בוחר אותם לספר, אז אני מרגיש מאוד בטוח שהשירים הם טובים, כי יש איזה, מה שנקרא, סמכות. אני קורא לו אבא ספרותי שלי. יש משהו טבעי בחיבור שבין מגדל פרחים למשורר? כנראה שכן. רוני סומק, שהוא ידיד קרוב, אמר לי, יש לך יתרון עליי. אמרתי לו, איזה יתרון כבר יכול להיות עליך? אני כל כך הרי מעריך אותו, והוא נחשב משכמו ומעלה. אז הוא אומר לי, בזה שאתה חיית בשדות הפרחים, בשדות בכלל, כן, זה משפיע על השירה שלי, ויש לי הרבה שירי טבע, על פרחים ועל שדות ועל עצים, כן, זה קיים. הספר הראשון נקרא חוויה מתקנת, קיבלתי את ההכשר לכך מהעורך והסופר רניה גיל, והוא יצא ב-2011, במרץ 2011. אני אקרא את השיר שנמצא על הכריכה של הספר,
מקשיבים למילים משמעותיות נובעות ממרחק זמן אחר, צרובות בטעם של זיכרון ישן, נשענות על עבר סתור לא ברור, אבולוציה של תחכום מגושם, חושף את יצר ההישרדות בתוך גוף משתוקק לחוויה מתקנת. הספר השני הוא יצא שנה אחרי, במרץ 2012. את הספר ערך הפעם בשיתוף עם רני גיל המשורר אבי אליאס, זיכרונו לברכה. התקיים בינינו קשר במשך 8 חודשים, והוא השפיע עליי מאוד, ויצא הספר השני שנקרא מרחקי נגיעה. עכשיו, הספרים הם בהוצאת עמדה. אני, אם אטפס על הר גבוה, ברגלי ארצה, ובידי על עץ עד צמרתו, וגם אם לא, זהו אני.